חברים, היה זה ג'ימי דק הולמס עם בלו פרונט ברייקדאון. כן, זה זמן מה שאנו שואלים את עצמנו מי יהיה הבלוזיסט הבא של Nobody's Fault Production, חברת הפקות מקומית וקטנה שמביאה לארץ את הדלטה בלוז, הבלוז השורשי, לא השיקגו בלוז ולא הבלוז של סנט לואיס או ניו אורלינס, הדלטה בלוז, הגולמי, השורשי. היו אצלנו כבר רוברט בלפור וקיים וויליאמס, אפו ניחושים רבים באוויר. אני דווקא חשבתי שזה יהיה ג'ימי דק הולמס, הבעלים של הבלו פרונט קפה מבטוניה, מיסיסיפי, אך לא. יהיה זה אלסי אולמר. אלסי אולמר, בן 84 כבר, יבוא אלינו ויופיע בפסטיבל אינטי מדבר במצפה רמון, ב-22 וב-23 לאוגוסט, וגם בקונטיינר ביפו, בהופעה אינטימית, מיוחדת ל-200 איש, ב-26 באוגוסט. בואו נשמע אותו, אלסי אולמר, עם רוזלי. אני מבקשת, שקלו צעדים. Give it a very hard try.
night I'm singing. אלסי עומר, 3 הופעות בישראל בסוף אוגוסט.